צריכים בחיים להיות חכמים ולא רק צודקים. צריך להשתמש בחוכמה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו. ישנו משל יפה, שאינני יודע כמובן אם זה היה, אבל המשל משל טוב. המשל מספר שהאריה, אחרי שהוא זלל כל כך הרבה בעלי חיים ביער, הוא הרגיש נורא רע עם עצמו. הוא החליט לעשות צום של 3 ימים והוא לא אוכל כלום. הבחור צם 3 ימים, ואז הוא היה נורא רעב, הוא כבר הרגיש שאוטוטו הוא הולך למות. אין ברירה, צריכים לאכול. אבל הוא צריך להצדיק את השבירת הצום שלו. בכל אופן הוא מלך החיות, הוא צריך לתת דוגמה אישית. הלך המלך החיות, האריה, אחרי שהוא צם 3 ימים. והוא פגש חמור. הוא אומר לחמור, תגיד לי, יש לי ריח מהפה? עכשיו, כשאדם צם 3 ימים, לא אמור להיות ריח מי יודע מה מהפה שלו. החמור הריח את הריח מהפה של האריה, אומר, איזו צחנה נוראה, נורא והיום. האריה נעלב, אומר, אתה לא מתבייש? ככה מדברים למלך החיות? האריה טרף אותו. ואכל חמור שלם. עכשיו, שאוכלים חמור שלם, אחרי צום של 3 ימים, גם לא אמור להיות ריח מאוד מאוד טוב מהפה. והאריה הולך ופוגש שועל. אומר לשועל, תגיד לי, יש לי ריח מהפה? השועל ראה מה שעשו לחמור. הוא החליט שהוא לא רוצה לעבור את אותה חוויה. הוא עבר ליד האריה והריח אומר, ריח בסמים, איזה בוסם קשמל. כן זו, אני לא יודע מה, איזה ריח מיוחד. אמר לו אריה, אתה שקרן חתיכת צבוע. תפס אותו אריה ואכל גם אותו. ואז הוא פוגש כבשה. הכבשה ראתה מה קרה לחמור, מה היה גורלו של השועל. אומר לה המלך לכבשה, תגידי לי, יש לי ריח מהפה? אומרת לו הכבשה, אני לא יודעת, אני מצוננת. לא מריחה. לא היה לו מה לעשות, היה חייב לוותר לו. לפעמים האדם יודע שמה שהוא יגיד, בסופו של דבר הוא ישלם על זה מחיר יקר. כי אותו בן אדם, מה שלא תגיד, הוא ישלם עליך. במקרים כאלה, עדיף לא להגיד כלום. לא יודע, לא מופיע בזה. תגיד כך, יעשו לך כך. תגיד כך, יעשו לך כך. לפעמים צריך לנקוט בזכות השתיקה. לא על כל דבר הוא צריכים להתערב. לא בכל דבר אנחנו צריכים להביע דעה. ואם אתה מגיע לפעמים לבית, ובני הזוג מתווכחים על נושא מסוים, ואתה מגיע, אומרים לו, יבוא השלישי ואחריע ביניהם. מה אתה אומר? אז מה שתגיד, אם תגיד א', אז צד ב', יכעס, יהיה לב. ואם תגיד ב', אז הצד של א', ייפגע ויכעס. מה תגיד? זה ניתן ללמוד גם מכבשה.